где этот долбанный Цураш Арон? Еще не могу, думаю, окажется у Арабушки. Или вот он, Цураш Арон, что я говорил. На границе с арабами. Идем. Главное, бабки платят. Это то, что важно, Сашенька. Давайте, не спите, поторапливайтесь. Так, давайте быстрее, У нас чего на работе сегодня? Так, молчига. Правильно такие, не верят на Бога? Что она дергает? Выражайся поприличнее, она была наша университет. Зовут ему сапа. אני רוצה להודות לראש הממשלה, לחבריי השרים ולכם על האמון שאתם נותנים. אבל אני אתקדם בג'זיר השוכר לרئيس החכומה ולזמלאי אל-וזרה. ולג'מיע כמערכת הלתי מנחתוניה. אני מבטיח לאזרחי מדינת ישראל להציב גבולות ברורים, להגן על ההישגים של קודמיי בתפקיד ולהמשיך במדיניות שהוכיחה את עצמה כיעילה ביותר רדיפה וחיסול של הטרור באשר הוא. בדם הקרא וזיר חרב ישראלי שדיד אלדי יתחום מסיבה היום. נבון הוא הוסחת תאריך עסקרי. אני מדרקורד של ישראל נבון לאורך כל השנים. אני חלסת שוב לליום. אהלן. שו, אמת רח תסל לילה ולולד? والله باقي لحظة لازم يوصلوا. يا بي شو اشتقت لهم. وأنا كمان. من اسمك. ألو. مرحبا يما. أيما. وينكو؟ مش رحين نقدر نيجي. علي متضايق وشكله مريض. يعني عنده حام؟ متأسف يما. لا معلش. نيجي مرة تانية طيب؟ إن شاء الله. باي يما. أوكي باي. بلكي بيجوا الجمعة الجاي. بتعرف الأولاد. طب خليك كلك لقمة. اسلمي، لازم أرجع البيت. طب على الأقل خذ لك شوي. معلش، مرة ثانية.
קריית שמונה אמש. לא היו נפגעים ונגרם נזק מועט לרכוש. האלוף פיקוד הצפון, האלוף אהוד בן טל, הבהיר שיש להיערך לאפשרות שהחיזבאללה יחדש את מתקפותיו. בוקר טוב. החברה שלך תמר גרר ראיינה את אשתו של בשאר אל-אסד. כתבה די מדהימה, שווה לקרוא אותך. איפה היא פגשה אותה? לא בסוריה. לא, מה פתאום, בלונדון, בכלל אנגליה, קוראת לעצמה אסמה, אבל השם שלה אמה. נראה טוב, אה? צריך לסגור להזמין אותה לחנוכת בית, אל תשכחי. את גרר, אני מתכוון. הבנתי. אתה חוזר? מחרתיים בלילה, אם לא היה יותר מדי הפתעות בצפון. קצת מפחיד לישון פה לבד. מפחיד, למה? הצבא והשב"כ פה. היו מתקינים לך את מיטב הטכנולוגיה בשביל להגן עלייך. עלינו. עלינו? פשוט מסתכלת 4 שנים קדימה, ואני רואה את כל הלילות שאני אשם פה לבד. יש דברים יותר גרועים מאשר להיות אשתו של שר הביטחון. בוקר טוב, גברת נבון. בוקר טוב. כבוד השר, אני מצטער, אנחנו מוכרחים לצאת לדרך. אני בא, אני בא. אתם בסדר גמור, חברים, אני בא. מותק שלי, this is your mother. זוכרת אותה? תתקשרי להזיק לך. נשיקות, תשמרי על עצמך. ביי. תלמיד יקר, לפניך בחינה פסיכומטרית אמיתית להתנסות עצמית. פרק ראשון, חשיבה מילולית. להלן הנתונים, אין כדורגלנים שמאמינים בקונפוציוס. יש כדורגלנים שאינם קרחים. ذكر اليوم اللي فيه ابو تزرعه. الطبقات نوبات باخره. ايده كانت خضراء. احد لو كل في يوم كنا ناكل مشمش. رمل بزر. بعد جمعه طلعت شجره وصار هالكد طولها. قول يا ابو حسام. اخ يا خساره. مات صغير. الله يرحمه. الله يرحمه. יעקב, אני לא אוהב את הפרדס הזה. אמרתי לך, הפרדס הזה קיים למעלה מ-50 שנה. אף פעם לא קרה פה שום דבר. חוץ מזה, אני מכיר אישית את בעלת הבית, אישה מסכנה ובודדה שבקושי מתפרנסת מהלימונים שלה. מה עם בעל? דווקא את בעלה הכרתי טוב, אבל הוא מת לפני שנים. אוקיי, אבל מה יכול למנוע ממך בלי להיכנס לפרדס? להגיע לכאן, לאסוף מודיעין, לזרוק רימון, אני לא יודע מה עוד. עד שאנחנו נגיב, הוא כבר ישן בבת שלו בשכם. גלעד, גדר מערכת, מגדל שמירה, חיישנים, צבא, שבת, לא מספיק. מה אפשר עוד לעשות? אל תהפוך את הדף עד שתקבל הוראה לך. תרגיע, גלעד, תרגיע. שמע, יעקב, אני לא לוקח פה את ההחלטות. אבל תראה בעצמך כמה זה קל. רגע, צריך משהו? כל 100% גברת נאמר. למה אתם נותנים לי את המשימות הכי דפוקות? תפסיק לקטר כבר, תן לה את המכתב ונעוף, אני מת מרעב. יאללה, זריז. המכתב הזה לגברת סלמה זידן. זה דחוף וחשוב. פעם? Hey, hey, hey!
مرحبا ابو كمال. اهلين الناصر. كيف كيم كمال والولاد؟ ان شاء الله بخير. بخير، ببوسوا ايدك. اجيتك لانه وصلني هالمكتوب. زي ما انت عارف بعرف شعبراني مليح، قلبي بقول لي انه مكتوب مهم كتير. هذا المكتوب من قائد لواء المركز اخوه الشرموطه. بيقولوا لك انه بدهم يقطعوا شجر الليمون لانه ليموناتك بشكله خطر على امن ابن الستة وستين وزير الامن تبعهم اللي ساكن قبالك. صرخ سوائيه ميادي ومخلات. مالك من ناصر، ليش عم تبكي؟ تعرف كم من دولهم ارض صادروا عشان يبنوا لنا السجن؟ وكم من بيت هدوا؟ بقولوا لي كمان تقدري تاخدي تعويضات. ما اكرم من اليهود. شكرا. بس احنا ما بدنا ناخذ مصاريهم. انت فاهم هالحكي هذا ولا لا؟ Radio 99.9 FM in the nation's capital. The only station that brings you jams to soothe your ears. It's 11:14 and it's another sunny day here in the capital. Lots of good jazz this week. But keep Jared in town performing Thursday night at the Kennedy Center. Tickets still available, but Nasser, phone call for you. I think it's your mother. Thank you, boss. We love you. A few people, enough talk. Let's hear some music. That's to make it quick, huh? Just came in. يا يمه كيف حالك؟ شو يعني ليش؟ طيب للكردي ما شو بدك بيرت هالليمون؟ مهم جايبها من يوم ابوي مات. يا ريت كنت اقدر ابعت لك اكثر من 150 دولار بس الحياه كثير غالي بامريكا. ما انت عارف البيرو غطا. مش قادر احكي هلا طيب؟ سيبك من هالبياره وتعالي على امريكا لعندي لهون بعملك ملكي. كمان مرة قلت لك الحياة هون أهون وأحسن بكتير. شو تكمل دفعين لجمور بو؟ كي יש לנו עוד חודש חנוכת בית וראש ממשלה יבוא לך זה אני לוקחת עוד עבודות. אפשר להסתכל למעלה? בטח, שאלה. תודה רבה, נראה. זה יופי של בית. קקל, איך את מסתדרת את כל זה? מה? לא משגות אותך הקצ'קס האלה? מה פתאום? שומן משותף ביני לבין האנשים האלה. צף. באמת? מה בדיוק? כולם חושבים שנשות הצבא הן סתם עקרות בית נואשות. אנחנו חלק אקטיבי מהמפה הפוליטית והחברתית של המדינה. תמר, זה משהו שאני לא הייתי מזלזלת בו. מה? מה, את רוצה לשמוע שרע לי? לא רע לי. לא רע לי בכלל. איך? ההרגשה לגור כל כך קרוב לקו הירוק. לא מפחיד? מפחיד? למה הוא מפחיד? תראי את הפרדס הזה. מקסים, לא? سلمى زيدان
اسمعي في شيء لك شيء تعملي هون هذا قرار اللي هو هلا ايش بدك تشكي معرض هناك تعويض مش هيك طلعي حواليك شوفي مشاكل الناس مشكلتك بسيطة وصغيرة متلوني؟ والعمل؟ في محامي بالمخيم الجلزون قرابه امي بركي بيقدر يساعد أكيد بده مصاري كتير منين بدي أدفع له شو بعرفني يما موسى بالقوة معيش البيت في الشغل بلكي سهى بتقدر تساعد سهى شو في بغزة غير المصايب وناصر شو بيقول مرحبا اهلا بتعرفي وين مكتب المحامي زياد دهود ايوه على الزاويه وعلى اليمين شكرا عفوا مرحبا أهلين أنا أم ناصر حماة موسى أهلين أم ناصر أهلين حكاية موسى يعني تفضل تفضل أعطيني يا بضاء صار لي سنتين من يوم رجعت من روسيا وأنا عرقان بال أكل هذا السمك تحبي تشاركيني؟ لا شكرا شو المشكلة؟ شو وين واحد يكون جار وزير أمنهم ها؟ فيش عندي رزق ثاني غير هالبيارة بس إني عارضين عليك تعويضات انت عارفة هذا الشيء عارفة البيرة هي الإشي الوحيد اللي ورثته عن المرحوم أبوي ولا مصاري الدنيا كلها بتعوضني عنها أكيد شوفي أنا بقدر أقدم لك استئناف للمحكمة العسكرية بس الموضوع مش راح يكون بهالسهولة كان عندك قضايا زي قضيتي لأنه أكيد موسى طلب مني أفحص معك شوفي مش هواي لمحامي من عنا رافع قضية ضد الجيش والصراحة إنه من يوم رجعت كل القضايا اللي تعاملت معي قضايا طلاق حتى هي قضايا الواحد اليوم صعب يلقيها خلاص برجع لك
اهلا وسهلا. تفضل. تفضل. قدمنا طلب الاستئناف وزيد على المحكمة العسكرية. هاي النسخة خليها معك. ماشي؟ شكرا. تفضل. شكرا. للبيارة ها؟ ايوه. كثير زاكي سلم ايديك. مرحبا عمي ابو حسام. ابو حسام صار له 50 سنه بيشتغل هنا. المحامي زياد داوود. تشرفنا. حضرتك زي الوالد كمان هو. اهلين تشرفنا. بدكيش تفرجي على البياره؟ ليش لا؟ هذا بيت وزيرهم. جارتكو حلوة والله. قلت أقول اللي وديها تعرفوا يديروا بالنا حالة. איך הולך עם הקייטרינג? חשבתי על אוכל ערבי אותנטי. מה אתה אומר, שנלך לבדוק את המסעדה בטייבה? אצל סמיר? כן. לא יהיו בעיות כשרות? אני רוצה להסתבך עם הדוסים. מה צריכה לרוץ את טייבה? את יכולה לבקש מהשכנה הפלסטינית שלך שתעשה לך קייטרינג. אה, היא עושה קייטרינג? לא ידעתי. מה, למה? היא טובעת אותי. באמת? מה עשינו לה? לא עשינו, אבל נעשה. עוקרים לה את כל העצים בפרדס. למה? כי פוחדים שאיזה מחבל יסתנן מהפרדס לתוך שטח ישראל. זה הגיוני, לא? מה את מסתכלת עליי ככה? אין לי שום דבר נגדה, באמת. אז מה יש לך נגד העצים שלה? בשב"כ יש משהו נגדם, ואני סומך עליהם. בסדר, לא אמרתי כלום. טוב, הבעיה היחידה שעכשיו כל העולם יחשוב שיש לי משהו נגד ערבים. את יודעת מה, תלכי על סמיר. ראש הממשלה מת על האוכל שלה. רק תדאגי שהם לא ירבבו חלב עם בשר. כבוד השופט, אני בטוח שכולנו בצה"ל מודים לעורך דין המלומד על עצותיו בכל הנוגע לביטחון מדינת ישראל, אבל כפי שכבר ציינתי בדבריי הקודמים, הפרדס מהווה סכנה אמיתית ומיידית לביטחון השר ובני משפחתו. ולביטחון המדינה. איך אפשר לטעון שפרדסה של מרשתי מהווה סכנה לביטחון המדינה? הרי הפרדס הזה קיים יותר מ-50 שנה, וירייה אחת לא נורתה ממנו. נהפוך הוא, רק מאז ספטמבר 2000 בוצעו למעלה מ-20 אלף פיגועים על ידי ארגוני טרור, אשר כוונו כנגד החיים, הגוף והרכוש של אזרחי ישראל היהודים. שטחה של העותרת ינוצל על ידי ארגוני הטרור לאיסוף מודיעין, אדוני השופט, אני מבקש. זריקת רימון או מטען על הבית, ירי לעבר בית וביצוע פעולות טרור נוספות, וכל זאת בגלל סבך העצים בפרדס, המסתיר את הנעשה בתוכו. אדוני השופט. ורק לצורך הדוגמה, אם יורשה לי. אין צורך בדוגמאות, אני הגעתי להחלטה. שוב, בבקשה. תרשמי. החלטת שלטונות הצבא על עקירת העצים התקבלה לאחר בחינת חלופות שונות במטרה לצמצם את הפגיעה בבעלת הקרקע.
רשויות הביטחון מוכנות לפצות את בעלת הקרקע ולו רק כאות לכנות כוונותיה של המדינה ולרוחב ליבה. זאת למרות שחוק האינתיפאדה מאפשר לשר הביטחון להכריז על הפרדס כעל אזור עימות, ובכך לפתור את המדינה מתשלום נזיקין בגין נזק שנגרם לנכס או לרכוש. לפיכך, אין מנוס מלדחות את העתירה ולהורות על עקירת העצים בהקדם האפשרי. עד לביצוע הצו יגודר הפרדס ותימנע כניסתה של הגברת זידן ואו באי כוחה לשטחו. خليني اقص شجراتي انا صار في شيء نسوي هذا قرار المحكمه ناصر سلمى إذن منروح محكمة العدل العليا. أنت عارفي أنت متأكدة من هذا الحكي؟ متأكدة. أنت عارفة إيش معنى هذا الحكي؟ لا. بس بعرف إيش واحد. כבוד השופט, מרשתי מבקשת להודיע שהיא לא מקבלת את החלטת בית המשפט הנכבד. אנחנו נגיש ערעור לבית המשפט העליון. היא הולכת לבגץ. לא מפתיע אותי. הייתי עושה בדיוק כמוה. מה אתה רוצה, ישראל? היא מגנה על הבית שלה. הדברים האלה קורים כל יום, זה ההיסטוריה של המקום הזה. כן, רק ההבדל הוא שהפעם זה בגללנו. בגללי את רוצה להגיד. מה את רוצה? שאני הולך לגלל כל המערכת בגלל כמה עצי לימון? אתה שר הביטחון, אתה יכול לבטל את ההחלטה הזאת. נניח שאני מבטל את ההחלטה, מה קורה אז? יבוא מישהו, יעמוד פה מתחת לבית וירה בך כדור? טוב, יוצאים עוד מירה, מה את רוצה? את רוצה שנעזוב את הבית? חייב להיות פתרון אחר. 3,000 שנה, מחפשים פתרון, לא מוצאים. נו, אז אולי הגיע הזמן באמת. שיתגברו את ההבטחה. אולי את רוצה שכל הצבא יהיה פה, שנעזוב את לבנון ואת השטחים ויבואו לפה לשמור עלייך. לבנון בוגר ישראל. מירה, יש לי מיליון דברים על הראש, אני לא צריך גם את ההתייפייפות שלך. 100%, אין לי בעיה. תכרות את הפרדס, אין לי בעיה. תמשיך להתעלם מהמציאות כמו שאתה תמיד עושה. תודה רבה. כאן מתחתנו ייבנה הקטע החדש של החומה לפי התכנון, ולרווחת התושבים אנחנו גם נבנה טיילת לאורך כל החומה. שמעון, אתה יודע טוב מאוד שככל שזה תלוי בי, החומה לא תתעכב, אבל יש לנו בעיות שאנחנו צריכים להתמודד איתן, וזה מה שאנחנו יודעים לעשות. סופי? תמר, מירה. אני צריכה לבטל, אני לא אספיק להגיע לישיבת מערכת. שלום, ישראל. סוזי, אני כבר חוזרת אלייך. מה שלומך, כבוד השר? 100%, גרה, 100%.
ומירה? אני זוכה לראות אותה, דווקא נראיתי בסדר, בסדר גמור. מה קורה עם העתירה שהגישה השכנה הפלסטינית שלך? מה אתה מתכונן לעשות בקשר לזה? כבר זה הגיע אלייך. אוף דה רקורד. האמת היא שאני התנגדתי לרעיון הזה של עקירת הפרדס. אבל את מכירה מישהו שיכול ללכת נגד השבק? אבל אתה הממונה על הביטחון. כן, באמת, אני כמובן לא מכיר אותה, אני מעולם לא ראיתי אותה. מירה אומרת לי דווקא שהיא נראית לאישה מאוד מאוד נחמדה. ואת יודעת מה שאבא שלי היה אומר, שהיהודים יוכלו לישון בשקט רק של הפלסטינים בתקווה. בכל מקרה, העצים צריכים להעקר. On the record. הביתה. אסור לך להיות פה. אנה, לא, עברי. אסור לך להיות פה, את לא מבינה? יהיו לך בעיות. לא, עברי. איך קוראים לך? מה השם שלך? השם? סלמה. סלמה. אני איתמר. אבל קוראים לי זריזי, כי... טוב, לא משנה. את חייבת ללכת. אבא טבעי, מן זמן לוקח אמה לשוק, אביע למון, בנתניה. וואלה. למה אתה נותן לה להיות כאן? אתה יודע שאסור לה. אני לא נתתי לה, מה אתה רוצה? ומה אתה עושה למטה? מי שולך לרדת מהמגדל? יאללה, לטוף למעלה. ליש תעמל עם שקל? אינתי ערפי אינו ממנוע עוד כוני הון. יאללה, רוחי על הבטק. בס אל העצים. מה אתו? רוחי על הבטק ואלה בפוטו בעתקלט. קדימה, קדימה, תעלו למעלה. Thank you.
زياد. كيف الحال مؤسس؟ شو اخبارك؟ بالصحة الله يسلمك. الله يخليك ست سما زياد. شو راح نفوت؟ انا جاي معي مكتوب بشرح فيه كل الوضع. لا للاسف، لانه الرئيس اضطر يسافر للقاهره اليوم. حصل حصل، انت الوزيره بلا بد ما حكيتش معكم؟ حكت، وابوها اتصل كمان. بس ايش نعمل؟ الرئيس مشغله كثير. انا متاسف زياد، صدقني فيش عنده وقت يحك راسه. اعطيني الملف وانا راح ادفش الموضوع. لو اركن علي، انا اخوك. انا اذنك. عنا أمل. انت عارف يا ناصر، احنا حاملين السلم بالعرض، ما حد راح يساعدنا. حتى ولا بنت الوزير؟ حتى ولا بنت الوزير. تفضل. من جد بتعرفها؟ تعلمت معنا بروسيا. اسمحي لي، في عندي شغل كتير بالملف تبعك. متأسفة على الإزعاج، بس ولا مرة حكينا على الموضوع. قديش رح تكلفني هالشغلة؟ رح يكون عندك في مصاريف شهود وراق. يعني قديش؟ شوفي، بالنسبة لي أنا مش مستعجل على تعبي، عن جد. زياد، قديش؟ لك حل. تدبر. يا ام حسام، اجيت بوقتك، لازم احطك في المحكمة. استاذ زياد، بدي اياك تسمعني منيح. انا ما تجوزت وما عندي اولاد غير سلمى. من يوم ما ماتت المرحومه امها وهي عمرها 5 سنين، انا ربيتها مع المرحومه ابوها. انا ما الي حدا بهالدنيا غير سلمى، تذكر منيح، ما الي حدا غيرها. تفضل. سمنا غير نبدأ. إحزابي ما خاين بماليزيا. لفخار أخان إحزابي مينام بإخراح خاين ليا ومصدعي بإخراح أين يعود بماليزيا. בעקבות קריטתם של למעלה מ-2,000 עצי זית של פלסטינים בשלושת החודשים האחרונים בשטחי הגדה, הורה השר נבון על הקמת ועדת חקירה מיוחדת. תראה, שימון, מה שבאמת מעסיק אותי עכשיו זה האיום האיראני ומה נעשה עם החיזבאללה שחוזר להטריד אותנו, אבל אין ספק שעניין העצים זה שערורייה. אבא שלי היה לוחם וחקלאי כל ימיו, והוא לימד אותי שעץ זה כמו בן אדם, אסור שתיפול שערה משערות ראשו. כבר אמרו חכמינו שהאדם עץ השדה. מחיר נקניקייה וצ'יפס בפיתה, 3 שקלים. מחיר נקניקייה וסלט בפיתה, 2.5 שקלים. אם נדון עם מחיר הצ'יפס כפול ממחיר הסלט, מחיר הפיתה שווה למחיר הנקניקייה. מין? זיאד. المحامي זיאד. الطرق كلها مسكرة وما فيش كيف أروح على البيت، ففكرت إنه بلكي. لحظة شوي. ماشي. آسف على الإزعاج. ما
تني هنيح للدورة الدموية. تشرب شاي؟ يا ريت. بتعرفي لا ولا شيء يسلم. اشربي انت. خلص بطل جاي عبالي. سامع، في تحت بالوادي دياب مرات بسمع صوتهم قريب كتير وكأنهم بالبيارة. لما بوسكته بحس حالي وحيدة. مرات بيجي عبالي أحوي معهم. انت كمان مبين عليك ديب وحيد مش زي باقي هالشباب. كيف ما جوزك؟ رزقة البيارة ما كانتش تكفينا، راح دور على شغل تاني. قلبه كان ضعيف ما صمتش. متأسف ما كانش قصدي. معلش، هالحكي من 10 سنين. تركني معي 3 أولاد، مات صغير حرام. يعني هاي حال الدنيا، كل واحد واسمته. حبتي؟ ما عرفتش سلامي غير. وانت؟ عندي بنت اسمها لونا، تركتها مع امها في موسكو. كنت صغير وطايش، فكرت انه الدنيا راح تكون اسهل من هيك. عم بحاول ما افكرش بالموضوع، عم بهرب كل الوقت، عم بهرب. خسارة، بعدك شاب، الحياة قدامك، مش زي راحت علي. ليش عم تحكي هيك؟ بالعكس، انت بعدك حلوة. דם מצוננים אינם יכולים להבחין בין ריח תפוזים לריח לימונים. יוסי אינו יכול להבחין בין הריחות הנעל. מכאן שיוסי מצונן. איזה מתהליכי ההעסקה הבאים הוא הדומה ביותר לתהליך ההעסקה של האל. איתמר, אתה רוצה לשתות משהו קר? לא תודה, גברת נבון, דואגים לי פה, זה בסדר. ואת יכולה לקרוא לי זריזי. זריזי? למה זריזי? כי הייתי הכי איתי בטירונות. הבנתי.
زياد؟ وصلتم إلى مكتب المحامي زياد داود. الرجاء ترك رسالة بعد الإشارة الصوتية. شكرا. صباح الخير سلمى، أنا بالمحكمة. رحت أقدم أوراق للقضية تبعتك. راح أتأخر شي ساعة تقريبا، استنيني ماشي؟ يلا سلامات. سلمى؟ حلوة كتير بتشبعك. الله يخليها. تسلمي. بس تخلص المحكمة رح أسافر لعندها. طيب في عنا شغل كتير. كيف هسا بدي أضل عليك شيء؟ Separation wall was suspended in several places. When do you reckon the wall will be completed? Well, I'm told that the construction of the wall is to be completed within 3 months. Actually, the last part of the wall is going to be in my hometown, so they better be quick. כבוד השר. כן, אברהם. מחר ידון בגץ בעתירה שגישה נגדך השכנה הפלסטינית שלך. איך אתה מתכוון להגיב במידה והעתירה תתקבל? אברהם, עד לכאן הגיע הסיפור הזה, באמת, יש גבול. או שאולי אין גבול. מדינת ישראל נמצאת תחת איום קיומי ואתם מתעסקים עם לימונים. Now, listen, dear friends. There's a very nice young lady who's been waiting here for a long time. So, if you'll excuse me, I'll stop here and take my daughter to dinner. Thank you. فيش تراجع؟ فيش تراجع. يلا نمشي. نمشي. לא מדובר כאן רק בפגיעה בזכות הקניין של מרשתי. מדובר כאן בפגיעה בקשר הרגשי העמוק שיש למרשתי ולבני משפחתה עם העצים האלה שנוטו על ידי אבי המנוח.
בנוסף, צו העקירה אינו חוקי ואינו סביר, והוצאת הצו אינה מתיישבת עם סמכויותיו של המפקד הצבאי באזור, על פי המשפט הבינלאומי, שלא לומר אמות מידה הומניטריות. סעיף 53 באמנת ג'נבה אוסר על הרס נכס ומקרקעין או מטלטלין של הפרט על ידי הכוח הכובש. חבל שהעורך דין המלומד לא המשיך את סעיף 53, שאומר אלא אם הדבר הכרחי לצורכי הלחימה של הכובש, אבל נמחה לו על כך. 40 שנה, יום יום, אנא וסלמה, כנה נשתגל בלארד ונהתם בשג'ר. ולהתמם בשג'ר, مش بس سكي وسماد. الشجر مثل البشر. هاعتسيم كيمو ابن ادم. في عندهم روح. نشامة. بحسوا. لازم نحسس عليهم. ونحكي معهم. انا ما بشتغل بالتراكتور. انا بشتغل بإيدي هدول. الارض. هي أحسن أرض في البلد. لا، مش بس في البلد، في البلاد كلها والعالم كمان. זאת אדמה שנלקחה מהפרדס של הגברת סלמה זיידן. תוצאות המעבדה מראות בבירור שהאדמה הזאת לא טופלה כראוי במשך זמן רב. רוב העצים לא מניבים פירות. שאר העצים מניבים פירות רקובים, כי העצים האלה פשוט סובלים ממחלות קשות שלא טופלו. ולמה, אם מותר לי לשאול, העצים במצב כל כך קשה. אתה לא צריך לענות, מר ציגלר. כולנו יודעים את התשובה. כי הגברת זידן מנועה מזה זמן רב להיכנס לפרדס שלה בעקבות צו הרחקה זה. וכשהיא התעלמה מהצו, היא גורשה ביומי נשק של החיילים ואנשי השבק. אז נראה שסיכמנו ביום שלישי, אנחנו נפגשים, אוקיי? ואין שום סיבה להיכנס ללחץ מהסיפור הזה. אני לא בדרגה. מר אופרמן, לכבוד הוא לי. לי קוראים זיאד דאוד. אני יודע מי אתה. תגיד לי, מה אתה בדיוק חושב שאתה עושה? אתה חושב שאתה יכול להילחם נגד המדינה הזאת? תראה, אני טיפלתי בהרבה תיקים של הפקעת אדמות והריסת בתים, אבל כשזה מגיע לביטחון המדינה, אין עם מי לדבר. ובמקרה שלכם זה עוד יותר קשה. מצי לימון, שר ביטחון, קומבינציה קטלנית. בנג'ח. שוקרה. תודה. נאסר? מרחבה. אהלן, אבו כמאל. חלת علينا البركة. تفضل. تفضل. كيفه ناصر؟ دوش يرجع شو قاعد يعمل بأمريكا؟ رزقته هناك وهي بده يتعلم كمبيوتر. لو أبو ناصر 100,000 رحمة عليه كان بعده عايش. كان ما خلاه يروح على أمريكا. الله يرحمه. تعيشي. تفضل. النصر، الناس عم تحكي أشياء مش منيحة. سامعة؟ أشياء مش منيحة. أنت إنسانة فاهمانة ومحترمة. ربيتي بنات محترمات، ولا واحد بيقدر يفتح تمه عليهم كلمة عاطلة. شو اللي صار؟ شو قصتك مع المحامي؟ سمعت انه بعمر ابنك. ناصر، لا يمكن اسمح لحدا يمس بسمعة المرحوم وشرفه. ولا حتى انت. ما تحجنيش اجي لهون كمان مرة. زاكي. شكرا.
השר ויראו לכם איפה לשים את זה. מה? לא בסדר? כן. עץ מדהים. לא פריסת אותו? תודה. אני יכולה לעזור במשהו? לא, תודה. את לראותי היום מטורחת, ואורחים לא צריכים לעבוד. שלום, גברת נבון. שלום, סמיר. הכל בסדר? בסדר גמור. יופי. אמין, תביא שניים חומוס לחבר'ה מהשבק. חבר'ה, תאכלו, אחר כך תהיו עסוקים. אמין! אמין, תעלון! מה קרה? סליחה, גברת. قول لي نسيتوا الليمون انتوا مجانين مضارين ايش بتسرع عندي خبيره كامله قلتن بلي شخخوا لفيت الليمونين نو ما باين ستيتمنت نمبر 3 اي لايك موست انيمالز ويتش ووك اون ذير توز بيرز لايك بيبل ووك فلات اون ذير فيت 1 بيرز اند بيبل ووك فلات اون ذير فيت مين انت معك تفوت على بيتك اطلع من هون اطلع وسلك اطلع من هون اوه اطلع من هون اي اي اخي ابو عيد נכנס אורך להיכנס לפרדס. אם לא תלכי, נעצור אותך. אטלה בן הון! אטלה בן הון! אטלה ברה! אטלה! אטלה ברה! בוא בן הון! אתק זה! תעזוב אותה! נו די! חייל! כאן בדנה שווית לימון. מתאספה. لا ولا شيء. شو هاي الضجة اللي عندك؟ في حدا كأنه عم بتجوز؟ عاملين حفلة ببيت الوزير. عم بسمع فريد الأطرش وكأنه مفهمي عليه. أنت كيفك؟ أنا؟ منيحة. نحكي بكرة؟ طيب. نحكي بكرة. صباح الخير. صباح الخير. يلا نحسن كل ما زي ما كنا بنقول دائما بنشوف كل المرصود. חברים יקרים, אני מאוד שמח לפגוש כאן את כולכם. חנוכת בית זה תמיד משהו שמחמם את הלב, והבית הזה כל כולו הוא מעשה ידיה של מירה, ולמרות שאני לפעמים מרגיש בו קצת כמו אורח, אני רוצה להודות לה, ואני בטוח שגם אתם תשמחו לעשות את זה. ראש הממשלה נושא את ברכותיו, אבל לצערו נבצר ממנו להגיע. נו, הקואליציה שוב במשבר. טוב, אני לא רוצה לגזול יותר בזמנכם, אני רק אומר שכשהייתי נער, המסיבות בגינה של ההורים שלי בבאר שבע היו שם דבר, והסתיימו תמיד בשירה אדירה. אבא שלי היה גדול הזייפנים, אבל תמיד זייף בחן. כך, שיש לי הפתעה בשבילכם. מישהי תחליף אותי פה, על הבמה, ואולי גם אוטוטו בממשלה,
ותגרום לכם לשיר עד שתיפלו מהרגליים, אבל קודם כל נרים כוסית לחיינו ולביטחון מדינת ישראל. לחיים. ועכשיו, להפתעה שהבטחתי לכם, עינת שרוף. רגע, קודם כל נשיקה על זה שאתה תמיד יודע לפרגן לי כל כך, באמת. ולכבוד הבית החדש והיפה שלכם, ולכבוד הג'וב החדש שלך, ולכבודכם חברים יקרים, ולכבודה של מדינת ישראל, בואי נשיר. ראיתי את הכינרת זוהרת בטורקיז, וגסה גוקר הריה מטיז. חשבתי לעצמי, הכל לא תשארי. כל עוד אנחנו כאן שם. כולם. הכל פתוח, עוד לא מרוחה. מצב הרוח, השתפר מחר. זה ידחר, זה אפשרי. כל עוד אנחנו כאן שרים. הייתי באפולה, הייתי באילת שלי. ובשמורת החולה מצאתי לי מקלט. חשבתי לעצמי, כל עוד אפשרי, כל עוד אנחנו כאן שרים. שר הביטחון! وافدنا مرسلنا في الضفة الغربية أن مجموعة مسلحة تابعة لفتح القمر في عملية عسكرية أكثر من بيت وزير الحرب. بس تقول شيخ هنا مخبيا بو ميشو حتى هذه اللحظة على معلومات عن وقوع بو ميشو متوخ شتايم خليك كوتكو تكيلة كوتكو تكيلة من تكيلة شتايم عدو أبي أنت بشام ماشو لا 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 يلا قديم زازيم עידן? גברת עידן? סליחה, לא התכוונתי להבהיל אותך. שמי תמר גרה, אני מידיעות אחרונות, ורציתי לדבר איתך. אה, לא עברית. וואלה עמק, אני בחקי ערבי. מן ג'רידת ידיעות אחרונות. מוכן עוד? اسفه على الفندق كان امبارح الجيش هون بعد العمليه اللي صارت عندكم قلبوا لي الدار تفضلي زكي شكرا صعب لي واحد يكون جار وزير الامن مش اه المزبوط من يوم ما سكنوا جنبي حياتي صارت زي جهنم وامبارح الوزير سرق ليمون الوزير كيف بعت جنود ينقوا ليمون عن الشجر عشان الحفل اللي عملها ولا كلف خاطره يطلب اذن اكيد فيش عم بمزح بس يا ريت لو يترك شجراتي بحالهم امبارح مرته تاسفت لي بتعرفيها ميرا انا بعرفها من زمان زمان كتير This grove seems so harmless, doesn't it? Yet from this very grove came the bullet intended to kill me. We'll compensate the lady for all her losses, but we don't have a choice in the matter. Do you have any contact with her? No, we don't have any contact with her, which is a shame because she strikes us as a very nice lady. Mrs. Navone, what do you think about it? Well, I wish I could be a better neighbor to her. Normal neighbor. But I suppose it's a bit too much to hope for. It's too much blood and too much politics, and there's a lemon grove between us. And that's why it's so important to cut it down, so it no longer be a problem. Just kidding, of course, Maria. Well, Gunnar, let's go inside and have something to drink. Excuse me, Minister Navone. Excuse me. Yes? Sometimes our country is born אני אגיד לך עוד משהו? לא פעם ולא פעמיים אני ראיתי את אנשי השב"כ מגרשים אותו משם באיומי אקדח בזמן שהיא ניסתה לטפל בעצים. אז מה הם רוצים?
שהיא תודה שהמחבלים שעשו את הפיגוע יצאו מהפרדס שלה? ומה ישראל אומר על כל העניין הזה? ישראל הרג הרבה ערבים בחיים שלו. אבל כל מה שהוא עשה, באמת, כל דבר שהוא עשה, הוא עשה כדי לשמור עלינו. והוא באמת רוצה לעשות איתם שלום, גם את זה את יודעת. כן. מה עוד קורה, מירלה? מה עוד קורה? מה שלום סיגי? בסדר. אולי שהייתה לי עוד סיגי אחת פה בבית. ישראל אף פעם לא הסכים לאמץ עוד ילד. כן, אני זוכרת. לפעמים אני חושבת שכל השנים האלה אני בעצם מתאבלת על ילד שלא הכרתי. אבל את עדיין יכולה לא... לא יכולה, זה מאוחר מדי. גם ככה היה לישראל קשה עם סיגי, אז... אמא שלי תמיד אמרה שישראל יצטרך קודם כל לפתור את הבעיות שלו עם אבא שלו לפני שהוא יוכל להפוך להיות אבא בעצמו. לא הייתה איזו פסיכולוגית גדולה, אבל... יכול להיות שבזה היא צדקה. כן, מצד שני, אני זוכרת שנים שלא יכולת להוריד ממנו את הידיים. כן. אבל הדברים האלה חולפים. בסוף נשארים עם חור בלב. לעשות לך קפה ישראל? לא, רק תעופי לי מהעיניים, אוקיי? שלום, הגעתם למשפחת נבון ואתם מוזמנים להשאיר הודעה. נירה? אני יודע שאת בבית. מירה, תרימי את הטלפון. תגידי, את השתגעת לגמרי, נפלת על הראש, מה את מטומטמת פתאום, או מה? את רוצה להרוס לי את החיים? כן, זה יעשה לך טוב. אז תקשיב לי טוב. עכשיו את מקשרת את המאגרה הזאת ומכחישה את הכל. ברור לך? עכשיו. מטומטמת. מירה לא אמרה דברים כאלה, היא אישה חכמה, פשוט מאוד סילפו את דבריה, אנחנו נתבע את ידיעות אחרונות. שלי, אל תעביר לי את השיחות, תגידי שאני בישיבה, תגידי שאני בסיור, תגידי מה שאת רוצה, ותנסחי מכתב חריף לידיעות אחרונות. כן, ישראל. ותחתימי את מירה עליו ותשלחי אותו. בסדר, ישראל. ותודיעי להם שהכתב הצבאי שלהם מנוע מלהיכנס לשטחים עד להודעה חדשה, והתמר גרה הזאת. فاجأة العمر بطل الوزير خدمتنا خدمة العمر بدنا نستغل ايش حكت بالجريدة كدليل في المحكمة انا من رأيي نستغل الموقف ونتصل بكل الصحافة بالجزيرة بالعربية بالام بي سي شو رأيك؟ طبعا شوفي على فكرة صورتك بالجريدة كتير حلوة انا فاكر انك انت على الطبيعة احلى بكتير למה שלא יבואו, אני אוהב אותם. אוקיי, אני רוצה לשאול אותך על הלימונים האלה. בחייך, יאיר, עוד לא נמאס לכם מזה. האמת שכן, אבל בכל זאת אני רוצה להבין, שר שממונה על ביטחון ישראל מפחד מכמה לימונים? זה קצת יצא משליטה. לא, אני לא מפחד משום דבר ומאף אחד, מה, אתה לא קורא עיתונים? לא, אבל עכשיו ברצינות, יאיר, אני לא הולך ראש בראש נגד השב"כ, השב"כ החליט שיש סכנה, אני איתם.
בכלל אני רוצה להגיד לך, אני מאוד מאוד משתדל. מירה, אני מצטער, אני לא התכוונתי למה שאמרתי היום. כן, גם אני מצטערת. החברה שלך גרה עשתה את כל הבלגן הזה. לא. כל מה שהיא כתבה אני אמרתי. נראה, זה שוב שלי משאירה לך הודעה, תחזרי אליי דחוף. את חייבת לחתום על המכתב, יש לך אותו, תקריא אותו שוב ותחתמי. מירה, את לא מתארת לעצמך באיזה לחץ ישראל נמצא. אני בחיים לא ראיתי אותו ככה. בבוקר הטלפונים לא הפסיקו לצלצל בראש הממשלה הרותח. אני ממש דואגת לו, זה גם ממש יכול להזיק לו. גם לך. טוב, מירה, תחתמי מיד ששמעת את ההודעה הזאת ותחזרי אליי. תודה. The Norwegian people wish to extend their support to Mrs. Sidan and tell her that if she ever needs anything at all, she can call us in Oslo and we will do whatever is needed. From Oslo to Madrid, Selma Zidane's lemon grove is now a political issue. This grove is used as a hiding place for Palestinian snipers. We'll compensate the lady for all her losses, but we don't have a choice in the matter. Situated next to the Israeli Defense Minister's house, the grove has become a legal battlefield, which will be resolved next week in Israel's Supreme Court. That's my mom. Your mom? Are you serious? She's a good looker. This Zidane case represents the Palestinian struggle. I am sure that we're going to win. Maria, here's to your mother, old boy. WN from Mrs. Dunn's Lemon Grove, on the other side of the Middle East conflict. أهلا بيك أم ناصر، كيف الحال؟ كيف بناتك؟ كيف ناصر؟ بعدها يبعث لك 100 دولار كل شهر ولا 150؟ لو جوزك الله يرحمه كان عايش ما كان فات راس براس مع الدولة، كان زلمة منيح وأبو منيح، أكيد أنت مشتقيت له كثير، أما أنت مرة حلوة فهمانة، وإيش بدك دولة إسرائيل على راسك وزياد هذا؟ على فكرة كيف حال المحامي المتفلسف تبعك؟ سمعت انه داير مع بنشي وزير عنده ابو لبدي. دير بالك على حالك احسن ما يكسر على قلبك. Thank you.
גברת נבון. הגברת איתי. גברת נבון, מה קורה לך? את יודעת שעשו לך להיות פה, זה מסוכן. בואי נלווה אותך חזרה. אני נותנת את ההוראות כאן ואני אומרת לך שזה בסדר. גברת נבון, את ההוראות שלי אני מקבל רק מהמפקד שלי והן מאוד ברורות. אסור להיכנס לפרדס הזה. חשבת פעם למה אסור? זה לא התפקיד שלי לחשוב. להזיק לעשות את זה מדי פעם. יכול להיות. אבל בינתיים אני מבקש שתחזרי אותי לבית, כי אחרת יעלו אותי על טיל. אז בבקשה. מין הון. היי, סיגי. דברי איתי. מתגעגעת. היי, מתוקה שלי, איזה כיף שהתקשרת. הכל בסדר. מה קרה? למה את נראית על הפנים? על הפנים? מה פתאום? לא, הכל בסדר. מה, איך הייתה הבחינה אתמול? נו, אמא, עד לפה אני רואה שבחית, אל תעבדי עליי. לא יודעת. לא יודעת מה עובר עליי, אולי נשברתי. אבל יודע מה עובר עלייך? את יודעת שמחר הדיון בבית המשפט העליון על האישה הפלסטינית והלימונים שלה? טוב, את לא מתכוונת ללכת לזה, נכון? אמא, את לא הולכת לזה. אסור לך ללכת, נו, את יודעת מה זה יעשה לאבא? די, זה סתם תקופה כזאת שזה יעבור, נו. הכל בגלל הלימונים הטיפשיים האלה. כן, בגלל הלימונים הטיפשיים האלה, כל הטעם של החיים שלי השתנה. את נראית לי ממש פסיכומטרית שתעבור בקרוב. לחישוב ציונך, אנא פנה לעמוד האחרון בחוברת התרגול. אנו מאחלים לך הצלחה רבה בבחינה הפסיכומטרית ובכל זאת. شو السيرة مالك بعدك مش جاهزة؟ شي شي ما نمتش الليل منيح. طيب ماشي البس بسرعة عشان أحسن ما نتأخر على المحكمة. كنتي تراجعتي؟ لا خايفة شوي. وأنت؟ أنا لا لا يعني شوي صغير بس أنا أبو ضاي بعجبك. تفضل فوت.
سلمى؟ تقريبا خلصت. واو، عن جد بتجنني، بتاخذي العقل. كمان كم من ساعة رح نحتفل بانتصارنا. بعدين أكيد مش رح أشوفك. أنت إنسان كتير شجاع. ولا واحد ربع الشجاعة اللي عندك. شجاعة. بلاش نحكي اشياء نندم عليها بعدين. صوفرت مونيت سابق خزانة عن كنيسة لورشالايما وسجر خيال نحن نسيم لبيت مشبات اليون يشتنوا يشور معفار عن كنيسة لورشالايما سجر انت لا مفين عفريت سجر نارك صح صح اني كم مفين عفريت بل اني خيب لعفار بتتحرك شو قلت لك اسمالاتا عن كنيسة خيال شيك ما قروا فا بلقان ما قروا ومناسة كيف الحال؟ أهلاً زياد، على وين؟ ليش لأنه يشور، فهل لا نتيم لعفور؟ ليش لا يشور، لما كيف أتها ما بايا؟ بلا السجر، السجر زي السجر في إغلاق، شو نعمل؟ لازم أصل على المحكمة ما تم يهودين دافيد نلخم بجوليات بنتزاح. جدان ما إكسام الأخبار العربية. هاي الفرصة للوزير الأمن الإسرائيلي. مزبوط فيش عندي إشارة. إكسام البصرة. حمد عود. توقع حكي مليون. אנו סבורות שזכות האדם למגורים בתנאים של הגנה נאותה על החיים ועל שלמות הגוף גוברת בחשיבותה על זכות הקניין בקרקע ובנטוע עליה ובלבד שהפגיעה בזכות זו תהיה מוגבלת בהיקפה לצורך השגת התכלית הנדרשת. הוחלט פה אחד כי לצורך מתן מענה לדרישות הביטחוניות, די בגיזום, לא עקירת, 50% מן העצים לגובה של 30 סנטימטרים מפני הקרקע, כדי לאפשר תצפית סבירה אל תוך שטח המטה הסמוך לבית שר הביטחון. لعم تعرضوا علي هو إهانة لإلي لوالدي ولجوزي المرحومين
شجراتي حقيقيات، حياتي حقيقية. ما انتو عم تبنوا جدار حوالينا، شو مكفيكو؟ كبير زيدان شبيه بفكشة اخشب באים לאחר ביצוע הפעולות יגיע המשיב למסקנה כי הן אינן מספקות את התכלית הביטחונית כנדרש וכי יש צורך במיצוי מלוא האמצעים, קרי עקירה מלאה, הוא רשאי לפנות לבית המשפט ואנו נחליט בדבר המשך הטיפול בנושא. באשר לפיצויים, חוק האינתיפאדה שעבר בכנסת ישראל מאפשר לשר הביטחון גבירותיי ורבותיי, כנראה שרק בסרטים אמריקאים יש happy end. ההחלטה בהחלט לא לפי רצוננו, אבל יש לנו תקדים. לא יעקרו את כל העצים, אלא יגזמו כ-150 עצים, וזה ניצחון של העם הפלסטיני על הממסד והמערכת הישראלית. العربي محمد اول القرار ليس لصالحنا طبعا ولكن لاول مره في تاريخ دوله اسرائيل تقرر محكمه العدل العليا بعدم خلع الاشجار بل بقطع جزء منها بالنسبه لنا هذه بدايه الطريق وبدايه النضال حتى مصر الابديه العافية. أهلا. تقلقش علي أنا بخير. هيك أحسن. صح. هيك أحسن. בסדר, גברת נבון? הכל בסדר. תודה, גלעד. תודה לך, מירה.
Lemon tree, very pretty, and the lemon flower is sweet. But the fruit of the poor lemon is impossible to eat. Lemon tree, very pretty, and the lemon flower is sweet. But the fruit of the poor lemon is impossible to eat.